קרוב ל-5,000 לוחמים ישראלים ואמריקאים יצאו לדרך בתרגיל ההגנה האווירי המשמעותי ביותר שהתקיים בישראל בשנים האחרונות. המסורת נמשכת כבר 9 שנים, אבל הגנרלים של שני הצבאות מודים היום, תרחישים כאלו ומערכות הגנה כל כך מתקדמות לא היו כאן במזרח התיכון מעולם. We are in Israel conducting training with our joint allies, the Israelis, to perfect our profession with the Patriot system. Juniper Cobra is a ballistic missile defense exercise where the United States military is here to cooperate with the Israeli air defense forces. בין התרחישים שהתרגלו כאן ירי טילים מסיבי מכל הגזרות, גם מצפון, גם מדרום ואפילו מאיראן. מאות טילים על העורף, חלקם יפגעו באופן מדויק במתקנים אסטרטגיים. קצין בכיר בחיל האוויר מבהיר היום, לא מדובר כאן בתרחישים בדיוניים, אלו איומים שאנו נערכים אליהם. ייעוד מערך ההגנה האווירית הישראלי הוא בעצם ליצור מעטפת הגנה שמאפשרת רציפות תפקודית בעורף ורציפות מבצעית בחזית. יצירת האמון בין הצדדים ושיתוף תורות הלחימה בינינו לבין השותף האמריקאי מביא לאפקטיביות מבצעית ובא לידי ביטוי גם בתרגיל, ובעת הצורך נביא אותו לידי ביטוי גם בלחימה. בעימותים האחרונים ארצות הברית לא שלחה סיוע הגנתי לישראל. מאז מלחמת המפרץ בשנות ה-90, ישראל ידעה להתמודד עם האתגרים ההגנתיים. אולם היום אווירים בחיל האוויר, מול עימות נקודתי צה"ל הסתדר לבד, אולם ברגע שהדרג המדיני ידרוש סיוע, חיל האוויר חייב להיות מוכן לשיתוף פעולה אמריקאי, בתקווה שישראל לא תצטרך סיוע חיצוני שכזה.